האם פעם חשבתן לעבוד בתור קופסות ועוד בכפר נוער? תכירו את שולמית. שולמית עובדת בפנימיית ימין אורד במכבסה כאם בית. את שולמית אנו פוגשות מדי יום, שאנו אוספות או שולחות את הכביסה. הסיפור שלה כבש אותנו, ואנו בטוחות שגם אתכן. איך זה לעבוד במכבסה? אני באופן אישי מאוד נהנית לעבוד פה. זו עבודה שגורמת לי כאילו כל הזמן להיות בפעולה, עושה לי הרבה חשק כאילו מבחינת להספיק דברים, שזה נותן המון סיפוק. בתור אישה דתייה, איך זה משפיע עלייך הקשר עם החניכים? מאוד עניין של כבוד, כאילו הם רואים אישה דתייה, מבוגרת, לא צעירה. זה עושה להם כאילו מין יראת כבוד כזאת, והם באמת מנומסים ונחמדים, הם נזהרים לא לפלוט מילים לא במקום. את אישה דתייה, ואת עובדת עם נשים לא דתיות, איך את מתמודדת עם זה? אז הרגשתי מההתחלה שכאילו באתי כאילו, איך, לי נראה שלהם היה קשה להקל אותי בהתחלה. כל מיני אמירות שלי לא מצאו חן ביניהם, כאילו, על מה היא מדברת? זה היה בהתחלה. במשך הזמן הרגשתי שלאט לאט הן מעכלות את הנוכחות שלי ככה כמו שאני נראית, ואפילו יותר מזה, הם גרם להם לבוא ולשאול שאלות בנושא של דת. מה גרם לך לחזור בתשובה? פעם אחת ראיתי בטלוויזיה על איזשהו חסיד שעומד מול הכותל או באיזשהו קבר של צדיק ובוכה ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני שואלת את עצמי למה הוא בוכה? הוא נראה מסודר. אז אם הוא במצב כמו שהוא נראה בוכה, אז מה אני? כאילו, איפה אני נמצאת? באיזה גיל חזרת בתשובה לפני שהתחתנת או שאחרי? הייתי בערך בת 22, והייתה לי תינוקת בת כמה חודשים. מאז כאילו התחלתי לעשות את השינוי. התחלתי להקפיד על ברכות, התחלתי להקפיד על קריאת שמע שעל המיטה, והתחלתי להתפלל. והרגשתי שדרך התפילות אני ממש מתקרבת לקדוש ברוך הוא, וזה עשה לי הרבה שמחה. הקטע של החיצוניות זה בלבוש. ואז לי הבעיה הכי גדולה בשבילי מבחינתי, זה איך להגיד לבעל חילוני שאני רוצה לכסות את הראש. יום אחד פשוט פניתי אליו, ואמרתי לו, יעקב, אתה יודע שאני רוצה לכסות את הראש. חייך, הוא אומר, אני ידעתי שיום אחד זה יבוא. אבל אני מצטער, אני לא מסכים. הוא אומר, תראי, אני הולך עם מכנסיים קצרים, גופייה. אנחנו הולכים ברחוב, מדמיינת לך, את עם כיסוי ראש, אני נראה כמו שאני נראה. זה כאילו אני עושה צחוק מעצמי. חברתי לקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, ריבונו שלנו, מה אני בסך הכל רוצה? רוצה להיות הבת שלך כמו שאתה רוצה שאני אראה. ואני רוצה מאוד לכסות את הראש. תכניס לו בלב שלו ככה שהוא יסכים. עד שיום אחד אני זוכרת שהייתי צריכה ללכת לאספת תורים של הבת שלי הגדולה. הייתי בבית עם הכובע, ובלי לשים לב, אמרתי לבעלי להתראות, אני הולכת לאספת תורים ויצאתי. חזרתי הביתה אחרי אספת תורים ואמרתי, מעניין אם בעלי שם לב. איך שנכנסתי הביתה, בעלי אומר לי, תגידי, את שמת לב שאת עם הכיסוי ראש? ויצאתי טוב? אז אמרתי, כן, והנה, לא קרה לי כלום. וחייכתי כזה, אז הוא החזיר לי חיוך, התפלל לשמוע, והוא אומר לי, תדעת מה? תשאירי את הכובע. הרגשתי שכולי מתמלאת שמחה, נכנסתי לחדר וככה שמתי את הידיים בפנים, התחלתי לבכות, ואמרתי, תודה לשם, תודה. אני לא מאמינה, כאילו, באמת לא האמנתי שבעלי יסכים, זה היה, אם יש מתנה הכי גדולה בעולם שיכולתי לקבל, זה היה המתנה הזאת. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי אל תשליכני. האם הילדים שלך דתיים? כן, באופן טבעי גידלנו אותם וחינכנו אותם בדרך התורה. איך את רואה את עצמך בעוד כמה שנים? סבתא שמוקפת בהמון נכדים, כבר עכשיו יש לי 9. אני מתפללת באמת שאני אגשים את מה שאני באמת רוצה להגשים. מה את רוצה להגשים בדיוק? מה החלום שלך? החלום שלי זה לצאת לפנסיה בעזרת השם בזמן, ולעבוד בתור מתנדבת בבית חולים, בפגייה. ובעזרת השם אני מקווה שהוא יתגשם. אל תשליכני מלפניך ורוח קודשך